הבית שלנו הוא המבצר שלנו. בשביל להגיע למבצר הנכון עבורכם, אנחנו מתחייבים ללוות אתכם מתחילת הפרויקט ועד לסוף הפרויקט. אנחנו נהיה בכל שלב ושלב על מנת לדעת ולוודא שאנחנו מקשיבים לכם את החלום. הפגישה הראשונה שאנחנו מבצעים, אנחנו מכירים אתכם, לומדים מה אתם עושים בבית, באיזה שעות אתם מגיעים הביתה. האם אנחנו רואים טלוויזיה בשעות הצהריים? חשוב שהטלוויזיה לא תסתנוור מהשמש. מה מבשלים בבית? האם אנחנו עושים דברים מיוחדים? אלה דברים שאנחנו נכנסים אליהם עד לרמה הכי קטנה שיש. בתוך כל הדבר הזה, אנחנו אף פעם לא שוכחים שאנחנו משפחה. בתוך המשפחה יש ילדים, יש אנשים קטנים. מה הם מרגישים? מה הם צורכים? גם אותם אנחנו מערבים בפגישות. אין פגישה ראשונה שמתחילה ללא הילדים, ללא כל דיירי הבית. חשוב לנו להכיר ולדעת מה כל חלום של כל אחד ואחד מכם. השלב הבא, אנחנו עוברים לשלב הסקיצות. סקיצות, סרטוטים של הבית. אנחנו בעצם מסרטטים לכם את הבית, איך הוא ייראה, איפה יהיה המטבח, איפה יהיה הסלון. זה המקום שאנחנו מביאים את החלומות שלכם לויזואלים, למשהו הרבה יותר מובן וברור. לאחר מכן, שלב ההדמיות. השלב הכי קריטי ללקוח. פה אנחנו יודעים להביא לכם את החלום שלכם למציאות. עוד הרבה לפני שהמציאות הזאת קורית. אנחנו מייצרים לכם חלל בדיוק כמו שאתם רוצים, עם הצבעים שבחרנו, עם החומרים שבחרנו. אתם רואים את הבית שלכם עוד לפני שבכלל תפסנו פטיש ביד. אנחנו מלווים אתכם בכל בחירה שתבצעו בבית. אנחנו בוחרים איתכם את הסלון, אנחנו בוחרים איתכם אפילו את הכד שיושב על השולחן. שום דבר לא ייכנס בלי שיתוף פעולה מלא שלנו, איתכם יחד. השלב הסופי הוא לראות את הפרצוף שלכם מופתע עד כמה הצלחנו לדייק בחלום שלכם.